סרטון המשך, פליימוביל בממלכת האבירים והנסיכות. וואו, תסתכלו, תראו מה קרה לנו. הפכנו לנסיכות. היי, זה באמת נכון? את לא מסתכלת? תסתכלי, זה הכי נכון שבעולם. וואו, אבל איך זה קרה פתאום? אולי כי אנחנו נכנסנו לארמון. אתם לא רואות שיש שם ארמון? וואו, אולי יש שם גם אבירים ונסיכות? טוב, אנחנו הנסיכות, אז אולי יש שם אבירים בשבילנו. צודקת. את לגמרי צודקת. היי, תסתכלו. מה להסתכל? שם נסיכות. זה גם הן מדברות, נכון. בוא נלך לראות מה קורה שם. צודק. היי, שלום. מאיפה אתם באתם? כן, באמת. באמת. מאיפה באתם? אנחנו באנו מהארץ הזאת. אז למה באתם למערה הזאת? וואו, כאילו איך פתאום הפכנו לנסיכים? את זה אני לא יודעת. גם אני לא. אבל גם אנחנו היינו אלמות צעירות שפתאום שהגענו לפה, רק עמדנו פה ופתאום הפכנו לנסיכות. זה בגלל שיש שם ארמון. אתם צודקים. אז אולי אנחנו מי ששייך לארמון. נכון מאוד. אז אולי ניכנס לשם? אני לא חושב שזה בדיוק מה שאני הולך לעשות. למה? טוב, בסדר. בואי ניכנס. אנחנו מאחוריכן, וזה די נראה גם מקום מפחיד. תסתכלו. זה כאילו קירות